העולם הרפואי התנהל לו במהלך עד סוף המאה ה-20 באיזושהי הוויה, לדאבוני יהירה, שלא הבין את העוצמה שיש לנו ביד, גם בצד החיובי וגם בצד השלילי. אנחנו, מערכת הבריאות, ה-healing industry, גורם מספר 5 למוות. בסוף 99 יוצא שם דוח אמריקאי מכונן ששמו לטעות זה אנושי, to err is human. הדוח מנסה לטעון שאנחנו הורגים, אמריקה, בתי חולים בלבד, ארצות הברית, כל שנה הורגת כ-100,000 איש. ו-100,000 איש משמעותו כמטוס ג'מבו כל יום מתעסק בדמה האמריקאית. ממדי הטעות, החולה הלא נכון, התרופה הלא נכונה, המינון הלא נכון, הם לא ממדים של פה ושם, הם בסדר גודל של אפידמיה, של מגפה. רפואה לא מאמינה למספרים האלה, לוקח כמה שנים טובות עד שהיא מתחילה להקל שהמספרים האלה הם אפילו מאוד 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 מקלים. כי 15 שנה אחר כך, עכשיו, ב-2016, יצא מאמר שמדבר על 3 מטוסי ג'מבו ביום. כלומר, הרפואה היא גורם המוות מספר 3 בעולם, אחרי מחלות לב ומחלות סרטניות. רוב מדינות העולם עשו את המחקר. בריטניה, אוסטרליה, קנדה. ישראל לא חקרה. אילו היינו גרועים כמו האמריקאים, אלה המספרים הישראלים, כ8,000 איש בשנה. זו התופעה, אלה המספרים, הפסיקו להתווכח. אלה מספרי בית חולים, חברים. רופא משפחה יודע לטעות? בקלות. ואין לנו מדדים היום על מה ממדי הטעות שנגרמת בסביבת הרפואה הקהילתית, שהיא בערך 80% מהרפואה. יש אוכלוסיות שנפגעות יותר מאיתנו, אני רופא ילדים, אנחנו פוגעים יותר בילדים. יותר בקשישים, יותר בנשים. תבואי את לחדר המיון עם כאב בחזה, אני אחשוד בך חרדה. אני אגיע, בוודאי כאבים בחזה משויכים ללב. אנחנו טועים יותר על החלשים, שלא יהיו פה ספקות בכלל. הרפואה נכתבה על גבר אשכנזי 80 קילו. עשיתי קולונוסקופיה לגבר בן 60, והקולונוסקופיה נעשתה בגלל שהיה לו תלונה של דימום רקטלי, ומצאתי גוש, ושלחתי למעבדה. אחריו נכנס חולה, גם כן משהו בין 57, 62, כבר לא זוכר. עשיתי לו בדיקה שהייתה לגמרי תקינה. אבל טעיתי בכתיבה, כי החולה הקודם, עדיין הגיליון שלו וכל החומר שלו היה מונח שם, ואני פשוט שלחתי את הבקבוק עם הביופסיה מהגידול, עם גיליון, עם השם ועם התעודת זהות של החולה שלאחריו. אני מהמחזורים הראשונים של בית ספר לרפואה בתל אביב, איש לא הזכיר את המילה פתיחות הטיפול וניהול סיכונים ברפואה. איש לא הזכיר את זה בכלל. אנחנו חשבנו שאם אנחנו עושים משהו, אז זה תמיד לטובת החולה, ואם אנחנו לא מצליחים, לא הצלחנו, אלוהים גדול, אתה יודע. רפואה היא מקצוע שולייתי. אתה מתלווה לסניור, אתה מתלווה לרופא הבכיר, ואתה לומד ממנו, ואתה לומד ממנו מה שהוא מלמד אותך. אתה לא לומד ממנו מה שהוא לא מלמד אותך. ואם הוא מתרכז רק בטכניקה, ורק במתי כן לעשות, ואיך לעשות וכו', ולא מלמד אותך איך לשמור על פתיחות המטופל, אתה לא תדע. טעות היא לא בהכרח משהו פסול שצריך להתייחס אליו כאל איזה חיסרון, כאל איזה אסון טבע. זה משהו שמאפשר גדילה, התפתחות, למידה. במקרה שלנו, כרופאים, לטעויות יש מחיר לפעמים כבד. אנחנו בני אדם. אנחנו עובדים במערכת מטורפת לגמרי, עם תשתיות מבהילות בכל קנה מידה בינלאומי. אתה מכניס בפנים אנשים טובים, מצוינים, אבל כשהם עובדים בסביבה מטורפת, והם בני אדם, הם חולשות, עם זיכרון מוגבל, עם עייפות, עם לחצים, אז הטעות היא בעצם כמעט בלתי נמנעת. זאת אומרת, במפעל היומרני הזה שנקרא רפואה. עבדתי באותו יום מהבוקר עד הלילה רצוף, נשמע דפיקה בדלת, מכניס את הראש חולה אחר לחדר ואומר, אני צריך רק תרופה אחת, התחילו לי תרופה נגד פרקינסון. והחולה שיושב לי כבר בחדר אומר, אין בעיה, תעזרי לו, יש לי זמן. ותוך כדי זה שהחולה השני מסכים, מצלצל לטלפון, ואני מנסה לענות לטלפון, אני מנסה לענות לאיש שנכנס לחדר, ואני נשארת עם התיק הפתוח של החולה שבחדר, אני נותנת תרופה שמיועדת לאיש השני. הוא לקח את התרופה. אחרי כמעט חודשיים הוא הסתחרר, קיבל סחרחורת נורא באמצע הכביש, נפל על מעבר חצייה, כמעט נדרס. אני עוברת על התרופות שלו ואני אומרת לו, מי נתן לך תרופה נגד פרקינסון? ממתי אתה לוקח תרופות נגד פרקינסון?
ואז הוא אמר, מה זאת אומרת? כאילו, מה אני נותן תרופות לעצמי? זה את נותנת. כל התרופות שאני לוקח זה ממך. אוקיי. לקח לי כמעט 5 דקות להבין שזה אני, זאת אומרת, זה בכלל לא בא בחשבון. אמרתי, מה אני? ההרגשה הזאת שאתה מגלה שאתה לא מה שחשבת, שאתה יכול לטעות ולגרום לנזק בהיסח הדעת של פחות משנייה. זה מצמרר. אני בן אדם כנראה, סוג של בן אדם. עדיין יש מקומות שמאנשים ומאשימים ומתייחסים למי שטועה בתור מישהו רשלן, וכשרציתי לדווח על זה אמרו לי, אל תדווחי על זה, למה לך את תסתבכי? לא היה כל כך ברור לי המשאבה שמשתמשים בה, איך להשתמש בה, ובטעות החלפתי ונתתי את המורפין 100 cc לשעה ואת הנוזלים 5. לא שמתי לב בכלל לטעות הזאת, הבנתי אותה מהר מאוד שהמשאבה צפצפה כי התרופה נגמרה. האח האחראי מילה להידח תלונה ושם את זה בתיק האישי שלי, והודיע לי שאני אשתדל לא לטעות ב3 חודשים הקרובים, כי אם לא אני לא אשאר שם. ואחרי שבוע אותו אחות אחרת עשתה את אותה טעות. ואז הם הבינו שיש פה בעיה מערכתית ולא רק בעיה אישית שלי, ואז הם טיפלו בזה באופן קצת שונה, אבל לא לגמרי מנעו את הטעות הבאה. בכל 18 שנה שאני אחות, אף פעם לא עלה הדיון של איך את מרגישה עם הטעות שעשית, ואיך את מתמודדת, ואיך את ממשיכה הלאה. אתה לא בסדר. אתה מבודד. אז לא רק שאתה צריך לטפל בחולה שהוא במצב קריטי, ובמשפחה שלו, ואז הבנתי שאני צריך לטפל בעצמי. כי אני בעצם בהלם. לא ידעתי שזה עלול לקרות, ולא רציתי שזה, הדבר האחרון שרציתי שזה יקרה. הייתי טייס קרב, הייתי טייס ב-102 בטייסת עית. מדריך 2 בבית ספר טיסה, בהתחלה חניכים, ובהמשך מדריך בקורס מדריכי טיסה. יש לו דופק. מה שכן, הוא כן נכנס למוד של המנהל. הוא אסרטיבי. כן, הוא אסרטיבי, הוא נכנס למוד של המנהל, ובעניין הזה אתן לו פידבק טוב. אני מאוד נהנה מהדרכה. יש מידה לא מבוטלת בקורס טייס של צניעות שאתה חייב לדבוק בה. יש שיח מאוד רציני דווקא על מה אתה לא יכול, או במה אתה לא די טוב, או במה אתה טועה, והרבה. אני לא ראיתי את עצמי בשום שלב בקריירה צבאית, תעופתית. התקבלתי לרפואה בירושלים. כשאני בשנה שנייה, מתרחש אירוע מאוד טרגי בבית ספר לרפואה, סטודנט לרפואה בשנה שישית, עתודאי, 4-5 שנים מעליי בבית ספר, מתאבד, בעקבות כישלון בבחינת גמר של הבית ספר. האירוע הוא אירוע שמייצר המון אי שקט בבית ספר, כולם כמרקחה, איך לא ראינו, איך לא תמכנו. אני הלכתי לדיקן, אמרתי, תשמע, לא כל כך ברור לי למה אתם מופתעים. הרי סך הכל קיבלתם את הסטודנט לרפואה הזה לבית ספר לרפואה צעיר, בחנתם את היכולות האקדמיות שלו, פסיכומטרי בגרות של אז, וברור שהוא יכול היה ללמוד. פה לא היה ספקות. אבל מעולם לא בדקתם שום היבטים אחרים שהם לא חשובים למקצוע הרפואי, כמו עמידה תחת לחץ, עבודת צוות, אמינות, כל מיני תכונות שכל חיל האוויר מקבלים. דוח סוציומטרי קראו לו, בהיבטים שאינם היבטי הטיסה. אנשים עפו מחיל האוויר על סוציומטרה, אתה מחזיק בידיים $20 מיליון מטוס, אתה לא יכול להיות בלי איזו מידה של אחריות. אני מציע לדיקן שאולי כדאי שסטודנטים יקבלו הערכה גם על הדברים האחרים, ולא רק על היכולות האקדמיות שלהם. קיבלו 100 באנטומיה, זה לא נורא מפתיע, הם יודעים ללמוד. ואנחנו בעצם מתחילים בצורה מאוד דרמטית, קרוב לחלופי המאה, סוף המאה ה-20, מכניסים לראשונה בתולדות הרפואה הערכה של יכולות. זה די מריח. אנחנו ניקח את המודל התעופתי ונבנה מרכז סימולציה רפואי, מסר, שמשרת את מערכת הבריאות הישראלית כמודל בינלאומי. דוקטור מריה. מקום בטוח שניתן לטעות בו ללא שנזיק חלילה לחולים אמיתיים. שלום, תודה רבה שאתה בא. תודה רבה שאתה בא. אתה קולט מה עשית? כל מי שיכול לטעות אמור להתאמן בו. החל מסטודנטים וכלה בצוות בכיר ברפואה, סיעוד, רוקחות. מקום לטעות בו בעין ומקום לטעות בו בהי. לתחקר, להפנים, לצמוח מהטעות ולהיות מקצועי ואנושי יותר.
האם עמדתי במשימה להוריד לכם את החרדה קצת? כן. האם תחששו לעשות טרנספורט לילדים? כן. יפה מאוד. זה טוב. פחד מונע טעויות. זה בסדר גמור אפילו שתחששו. הבעיה היא שאתה לוקח סטודנט לרפואה, ואז אתה בעצם אומר לו יום אחד, יופי, עברת את הבחינה, הנה החולה שלך, בוא תטפל בו. הניתוק הזה בין התיאוריה למציאות, זה אזור אפור מאוד מאוד גדול. ופה נכנס בעצם השלב הזה של הסימולציות, או התרגולים היותר מעשיים. הוא בא קצת טכנולוגית, תשמעו אותי מדבר מהראש, בראש יש רמקול, יש כאן נתיב אוויר מלא, ניתן לבצע אינטובציה. מסכן אותי קצת מה אתם מרגישים כלפי הסדנה הזאת, אתם פה מריצים את עצמכם על 4 ימים, אתם הולכים גם לסגור את הנושא של ה-ACLS, נכון, מחר עם מבחן מעשי, לא ייכנס אדם שלא עשה החייאה והפעיל דיפיברילטור על אמת פה. אני סקרן לדעת עד כמה אתם, כל דבר שקורה פה במסר, כל אחד מכם כבר פגש, כן או לא. לא שמו דגש על הדברים האלה. אז לא יצא לכם. תעשו פה טעויות בכיף. בידיעה שהטעות שעשיתם פה אולי לא תחזור על החולה האמיתי, נכון? לא יהיה אחד פה בקריירה של ה-30 שנה הבאות שלכם, שלא יפגש טעות. שיהיה לכם מאוד מאוד בהצלחה. דוקטור, מה קורה? סליחה. מי אתה פרדי? מה קורה, גבר? מי אתה? שלום, מה אתה מרגיש? קוראים שאול. כן, שאול. אני מרגיש כאבים נוראים בחזה. טוב, תירגע, אנחנו נטפל בך, אל תדאג, זה הכל יהיה בסדר. קשה לי, לישון, תעשו משהו. זהו, יש. לא, פה, ראיתי שיש תגידו לא להשתמש בטבלאות למעלה. כולם עם הפרוטוקולים ביד. והתובנה הלכה וחלחלה ולא מספיק שאחד הגורמים המרכזיים בטעות הרפואית הוא גורם התוכן של טעות בגלל תקשורת. כמעט בכל אירוע של טעות שאנחנו מתחקרים פה בשוטף, יהיה בו רכיב כבד מאוד של תקשורת. גברת זלצר שוכבת במחלקה פנימית. היה לה סרטן שד. היא כבר סיימה הקרנות. ומקבלת מחלקה פנימית הודעה לשלוח את גברת זלצר להקרנות. הבחורה שעונה לטלפון לא יודעת שיש 2 זלצריות במחלקה. האחת לפני, האחת אחרי. אומרת הפקידה בקבלה באותה מחלקה, אירוע אמיתי, גברת זלצר היקרה, יאללה להקרנות. אומרת לה גברת זלצר, בת ה-70 ומשהו, אני כבר סיימתי. את לא יודעת, גברת, מה, סיימת? לא סיימת. אמרו לי לשלוח, אני שולחת. נשלחת גברת זלצר הלא נכונה. איש השינוע מגיע, גם הוא לא מסתכל על ידון. גם הוא לא מאמין לגברת זלצר שלא יודעת. אמרו לי, אני לוקח, הוא לא בודק ידון, הוא לא בודק תעודת זהות. יש חוקים בעולם הזה, נהלים, אני מזכיר לכם. וגברת זלצר משונעת בשמחה ובששון לחדר ההקרנות. היא מגיעה לחדר ההקרנות, גם הטכנאי, עוד הזדמנות לעצור. אומר לה, גברתי, אמרו לי, אני משכיב אותך. גם יש סימונים על השד, כי היא הייתה בהקרנות בעבר, אז יש סימון, הכל טוב. היא נשכבת על המכונה, ורגע לפני שעושים את ההקרנה, הבת שלה, שבאה לבקר את אמא, דוהרת לרדיותרפיה על מנת לעצור את האירוע, ואירוע הופך להיות כמעט אירוע, כי הוא לא קרה. לא בזכותנו, בזכות הבת. אירוע שקורה ברפואה יום-יום, כל יום, כל הזמן. כל אחד היום במערכת צריך להיות מודע לזה, שזה שלפניו יכול להיות שהוא טעה. כי הדבר הטבעי ביותר במערכות גדולות, זה לסמוך על זה שלפניך. הרופא הזה הוא רופא מצוין, הוא רשם מרשם, אני צריך לבדוק אותו? האחות הזאת היא הכי ותיקה במחלקה, אני צריך לבדוק אותה? בתלמוד כתוב, משפט מוזר ביותר, טוב שברופאים לגיהינום. פרשן מימי הביניים, אמר הרשע, מגדולי הפרשנים של התלמוד, אמר את בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו. רופא שהוא חושב שהוא טוב, לגיהינום. היום לעשות רישוי לכירורג רק על ידע של איך לנתח ולא על הדגמה של עשייה, זה לא מספיק. טייס באל על בן 60 לא יטוס אם הוא לא עובר מבחן שנתי על סימולטור. רופא בן 60 ימשיך לטוס בחדר ניתוח עד כלות הימים, ואף אחד לא עוצר אותו או מקרקע אותו, למרות שאולי יש לו איזה פרקינסון צעיר. ילד יודע, נכון, שלטעות זה אנושי. כל פעם שהוא טועים, הוא אומר, רגע, מה את רוצה? כולם טועים, נכון? בעולם הרפואה הקרה הזאת, שלטעות זה אנושי, מגיעה ב-1999. 1999. זה לא שהרופאים הטובים לא טועים, והרופאים הפחות טובים טועים. זה לא נכון. כולם טועים.
אנחנו כבני אדם טועים. השאלה היא, מה אנחנו עושים עם הטעות? תחשוב, אני נכנסת לחדר מיון עכשיו של בלינסון, בסדר? ספינת הדגל. יראו אותי שם לפחות 5 אנשים שונים. אם אני אכנס למחלקה ותשפז ל3 ימים, יראו אותי עוד 21 אנשים. אתה באמת מאמין שכל האנשים האלה יעבירו את כל המידע הרלוונטי מאחד לשני, ובזמן? ככל שאנחנו משקיעים יותר אנרגיה ויותר כסף בתביעות על רשלנות רפואית, הכסף הזה נמנע ממערכת הבריאות שיכולה לשפר את עצמה. בין 1.5 ל4 מיליארד שקלים בשנה מוציאה מערכת הבריאות על הביטוח לרשלנות רפואית. אתה קולט את הסכום הזה? אתה יודע מה אפשר לעשות בבית חולים ב4 מיליארד שקל בשנה? אבל אי אפשר לשקר לעצמנו ואו לציבור שהטעויות הן לא איזה... הן קורות לא פה, הן שם קורות. לא, הן קורות פה אצלך ואולי גם על אבא. קורות. הציבור הוא שחקן גדול מאוד במאבק נגד טעויות. אם הוא יחליט שהוא מצטרף אלינו, ככל שהוא רואה אותנו אויב, ככה יהיה יותר קשה לעשות את השינוי. מתי אתה עשית טעות כרופא? בוודאי. אני לא אשכח אותה. הטעות שלי הייתה טעות של רופא צעיר בתחילת דרכו שלא הבין שהוא צריך לקרוא לעזרה. היה לי הרבה ביטחון עצמי, רופא ילדים צעיר שנמצא כתורן לילה פעם ראשונה בסביבת פגייה, ומעשה כל הסימנים היו שם שזה כנראה יהיה גדול עליי, החייאת הילוד שנולד. ואני נשאלתי על ידי הרופאים המיילדים שהיו איתי בחדר, אתה בסדר? אתה תוכל להתמודד עם כן, אני בוודאי שאני אוכל. הטעות המרכזית הייתה קריאה לעזרה מאוחרת מדי. רגע, 1, 2, 3, מוכנים? יש לכם דקה להוציא את החולה. חמצן. מה קורה עם המנשם? תצאו החוצה, אני רוצה להכניס את החולה השני. לא אוקסיגן? זה לא עובד? לא, זה... חולה מדרדר, יש הפרעת קצב. עכשיו, בסיטי שזה לא הבית שלהם, הם צריכים להתחיל לחשוב על סדר עדיפויות, מה הם עושים, למי הם קוראים לעזרה, מה הם עושים. יש דופק בכלל? אין דופק. במוניטור אין. תראי למחלקה, אנחנו צריכים עזרה. טוב, כאן אנחנו סיימנו, תודה לכולם. תיקחו לכם 10 דקות להפסקה ואנחנו נחזור לחדר דיונים. שניכם עשיתם את הדבר הנכון, שהרבה פעמים אנשים לא עושים, כל כך עסוקים במוניטור, שלא בודקים דופק ולא שומעים קולות לב. אז עד פה מצוין. עכשיו בעצם מתחיל CPR שלכאורה, לא לכאורה בטוח, הוא מיותר. אולי נקבל הסבר על מה קורה במוניטור. זה טעות שהיא מאוד נפוצה, ולכן היא זכתה גם להתייחסות אצל האמריקן הארט. אם אתה לא מתרגל, אתה לא יודע. וטוב שזה קורה במקרה הזה ולא במקרה אמת. עכשיו, אם יקרו תקלות מסוג זה, כולם פה ידעו מה לעשות, ידעו להפעיל את המוניטור. אני בטוחה שהשגיאות שנעשו לא יחזרו. מי שעשה אותם פעם אחת, לא עושה אותם פעם שנייה. רפלקציה, תחקור, התבוננות פנימה. האם אנחנו עושים את זה כחלק בלתי נפרד מהוויה, או רק שיש אירוע נוראי וחס וחלילה פגענו בחולה. אולי המיסוך הגדול והכואב ברפואה הוא העובדה שהיינו מבסוטים כי התוצאות השתפרו. הם באמת השתפרו. תוחלת החיים השתפרה, אנחנו יותר טובים. אין מה להתווכח בכלל. אבל אנחנו יותר טובים לעתים למרות ולא בגלל. ארגונים שמודדים תהליך הם ארגונים הרבה יותר חזקים מארגונים שמתמקדים רק בתוצאה. תוצאה משקרת לא פעם.